ישראל מובילה בשנים האחרונות מהפכה בתחבורה בישראל, וכחלק מהתייעלות מתמשכת, מקימה בימים אלו מרכזי תחזוקה, תפעול ודיור חדשים, כשהגדול מביניהם הינו בבאר שבע. מתחם באר שבע כולל מוסך, רציפי תדלוק ומתקנים שונים, כגון מתקני מים, דלק, שטיפה, בנייני מנהלה, מבני חשמל, בקרה ושליטה, דיור ועוד. זהו קומפלקס יחיד במינו וראשון מסוגו, המשמש כמרכז טיפול כללי לרכבות, הנותן מענה לתפעול וטיפול מלא ברכבות לפני יציאתן לשירות, כאשר ישנה אינטגרציה מלאה בין ההחזקה לתפעול. בכניסה הדרומית למתחם מוקם כיום גשר כביש 60 ומתחתיו עוברות 4 מסילות. כחלק מהפרויקט, הגשר יעבור תהליך שיקום והרחבה לטובת הוספת 2 מסילות חדשות. במקביל אליו יוקם גשר חדש, גשר האורגים, המחבר את אזור התעשייה של באר שבע לשכונת רמות ועובר מעל המתחם הפעיל. הרכבת מגיעה לרציף התדלוק הכולל 15 עמדות תדלוק חדשניות ו-21 עמדות שאיבה המאפשרות אופטימיזציה מושלמת ומותאמים לכל סוגי המערכים הקיימים. המערך מתודלק בו זמנית במספר נקודות תדלוק, ובמקביל מתבצע ניקיון פנימי, שאיבת שירותים ומילוי מים לשירות. המערכת חדישה וחלוצה בארץ, נגישה למשתמש וידידותית לסביבה, ומאפשרת תפעול יעיל וחיסכון בכוח אדם. במרכז המתחם ממוקם מעבר הרכב התת-קרקעי, שהינו אחד מתוך 4 מעברים תת-קרקעיים שהוקמו כחלק מתשתיות המתחם, ומאפשר מעבר סדיר בין המתחם הצפוני לדרומי. מבנה השליטה והבקרה שולט על מערכות האיתות והתקשורת של כל הקווים, מקריית גת ועד דימונה. מערכת הבקרה החדשנית מאפשרת ניטור, צפייה וזיהוי תקלות במתחם ובקו כולו. המוסך מתוכנן לביצוע כל סוגי הבדקים, החל מבדקים קלים כטיפול שבועי, ועד לבדקים עמוקים יותר, כגון בדק שנתי. הרכבות עוברות טיפולים קבועים של מילוי שמנים ומים, החלפת פילטרים, טיפולי חשמל, מנועים, מערכות מיזוג אוויר ומערכות כריזה. במוסך ניתן לטפל ב8 רכבות בו זמנית, ומתאפשר מעבר תת-קרקעי בין רציפי הטיפול לטובת טכנאי המוסך. רוב המערכות במוסך הינן תת-קרקעיות ומגיעות עד לצוות התחזוקה, מה שמאפשר טיפול מהיר, נוח, נקי ובטיחותי. באמצעות מערכת המצלמות, מנהל המשמרת יכול לראות את כל הרכבות במתחם, וכן את תהליכי העבודה והתקדמות הטיפול של כל רכבת. הרכבות יוצאות מהמוסך רק לאחר אישור חתום וממוחשב על ידי מנהל העבודה במוסך. הרכבת מסיימת את הטיפול וחוזרת לפעילות סדירה בקו או נכנסת להמתנה באחת מ6 מסילות הדיור הצפוני. במבנה התפעול קיימת מערכת מסותים ואיתות. המערכת חשמלית ונשלטת מרחוק ללא צורך בפעולה פיזית של הזזת מסותים, אלא במתן פקודה מלוח השליטה. המערכת מסיטה את המסילות ונועלת אותן עד אשר מתקבלת פקודה מלוח הסיבות שהרכבת סיימה את המסלול שנקבע. זוהי מערכת חדשנית שפותחה על ידי אנשי הרכבת ומוצבת בקדמת הטכנולוגיה. בעתיד תיושם המערכת גם במתקנים נוספים. במתחם הרכבת החדש יוקם מתקן שטיפה. במתקן ניתן לשטוף עד 7 מערכים ביום, כאשר כל מערך נשטף אחת לשבוע. המערך עובר דרך מתקן הרחיצה במהירות 2 קמ"ש ויוצא מצוחצח לאחר כ-30 דקות בלבד. נקי יותר, מהיר יותר, יעיל יותר. מחוות הדלק באזור הדרומי זורם הדלק דרך מעבר התשתיות התת-קרקעי לרציפי התדלוק. מאגר המים משמש בשעת חירום לכיבוי שריפות בכל חלקי המתחם. אל מתחם הפסולת נאספת כל הפסולת המוצקה במתחם וממוינת בהתאם לסוגה. הפסולת מפונה למקום המיועד לה, בהתאם להנחיות איכות הסביבה. הדיור הדרומי כולל 13 מסילות דיור, באורך שימושי כולל של כ5 קילומטרים, וכן רציף טיפול מכין לרכבות המיועד לחשמול עתידי. בנוסף, קיימים מבני שירות נוספים, כגון מבנה מסילאים המשרת את עובדי המסילה במתחם ובקווי הדרום, וכן מבני שער ומנהלה, הכוללים חדרי אוכל, רווחה, משרדים ועוד.
המתחם כולו מוקף בגדר ומצולם על ידי מצלמות אבטחה 24 שעות ביממה. במרכזו של המתחם עומד מגדל הבקרה המאפשר תצפית על כל התנועות במתחם, ובעיקר על תנועת הרכבות. המגדל מאפשר תצפית של 360 מעלות על המתחם, ובכך מנגיש למנהל המשמרת את כל האלמנטים והמתקנים במתחם. כל המערכות במתחם מנוטרות לתוך מערכת בקרה שוטפת שנמצאת בתוך המגדל. מתחם התחזוקה והדיור החדש מוקם בהתאם לתוכנית הפיתוח המקיפה של רכבת ישראל, ונמצא בנקודה מרכזית אליה מגיעות רכבות מצפון ומדרום, ויכולות לתדלק, לעבור טיפול, לחנות במסילות הדיור, או לעבור דרך המתחם ולהמשיך בדרכן ללא הפרעה.